בסביבות גיל 45, סבלתי מדימומים קשים, הלכתי לרופא נשים, והוא אמר לי, אין מנוס, את חייבת לעבור ניתוח להוצאת רחם. התגובה שלי הייתה חד משמעית, אני לא מוכנה לעבור ניתוח להוצאת רחם. אחרי הרעיון הרביעי התחלתי לסבול מדימומים קשים בתקופת המחזור. המצב הזה מאוד הגביל אותי, בעטתי לצאת מהבית בתקופת המחזור, ולפעמים אפילו ויתרתי על אירועים משפחתיים. עבדתי כמורה לחינוך גופני, ובתקופה הזאת היה לי מאוד מאוד קשה להעביר שיעורים. כתוצאה מהדימומים, הגעתי למצב של אנמיה קשה, חזרתי שוב לרופא נשים, והוא בכל תוקף עמד על החלטתו, אני חייבת לעבור ניתוח להוצאת הרחם. אני מבחינתי ראיתי בכך פתרון קיצוני מדי ודחיתי אותו על הסף. אני מאמינה וחושבת שלכל איבר בגוף יש תפקיד והחלטתי שאני אחפש כל פתרון אחר, רק לא ניתוח. לשמחתי נתקלתי בכתבה בעיתון, קראתי שם שיש טיפול לא פולשני בהקטנה של המיומות בעזרת אולטרסאונד ממוקד. הטיפול עצמו מתבצע בתוך מכשיר ה-MRI, שכבתי על הבטן, הראש בחוץ, הבאתי אפילו קרית מהבית ונמנמתי, כשהרעש היחידי שמעתי זה הרעש של ה-MRI, ואני דמיינתי אותו כהופעה של להקת ריקודים אפריקאית. בסך הכל בטיפול עצמו לא הרגשתי שום דבר. חזרתי הביתה עוד באותו יום, לסדר יום השגרתי שלי, למחרת הלכתי לעבודה כמורה לחינוך גופני, העברתי שיעורים בהתאם למערכת העבודה שלי, כמו שיעורים אירובים, שיעורי משחק, שיעורי אתלטיקה קלה וכולי. אחרי כחודשיים חזרתי לביקורת, הרופא היה בשוק. המיומת שלי הצטמקו, הבטן שלי שהייתה נפוחה ונראתה כמו בהיריון מתקדם, הפכה לשטוחה. שמחתי כי בחרתי בדרך טיפול זאת של אולטרסאונד ממוקד ולא פולשני, ולא עברתי ניתוח של הוצאת הרחם. הרחם שלי נשאר בגופי.